תדע, כן. שלום תמר אלמוג. שלום אלה. הסיפור הדרמטי של היום זה של היועצת והנבצרות, אחרי שנעמה בפני ציבור הפרקליטים, טענה שמופעלים עליה לחצים בתיקים מסוימים, אחרי שבכירים בפרקליטות הכישו בעצם את דבריה, אחרי שהשר אמסלם קרא לה מסוכנת, משיבה היום היועצת המשפטית לממשלה לבגץ, מותחת ביקורת על חוק הנבצרות ועל השימוש שנעשה בו לטובת מצבו המשפטי של נתניהו. סיכמתי את השבועיים האחרונים. כן, לחלוטין. יאללה, סיימנו את האייטם. סיימנו זה, נגמר, מה הסיפור? רק דבר אחד עוד קטן, יש פה תקדים. לדעתי זאת הפעם הראשונה שיועץ או יועצת משפטית לממשלה תומכים בעצם בביטול סעיף בחוק יסוד. נזכיר שעד היום בגץ לא יתערב בחוקי יסוד, אם הוא יעשה את זה כאן, או בעילת הנבצרות, הסבירות, הכל כבר גם מתערבב לי. כן. בעילת הסבירות זאת תהיה הפעם הראשונה, ואיך מסבירה את זה היועצת המשפטית לממשלה? היא אומרת שהתיקון לחוק יסוד הממשלה, התיקון הזה של הנבצרות, הוא בעצם, הוא שינוי כלל לטובה מאוד מאוד ספציפית. כלומר, השתמשו בכוח של הכנסת כרשות המכוננת, כלומר, כמי שכותבת את החוקה, את חוקי היסוד, כדי לתת בעצם לטפל בעניין האישי של ראש הממשלה, ובעצם לפתור אותו מהצורך לעמוד בהסדר ניגוד העניינים. זה בגדול הכותרת. כן חשוב להדגיש, במקביל לתגובה הזאת של היועמ"שית, שהיא על חוק הנבצרות, יש תגובה שלה לעתירה שדורשת להוציא את נתניהו לנבצרות. עתירה שאומרת, הוא בניגוד עניינים, לפסול אותו. בעתירה הזאת היועצת חושבת... של התנועה לאיכות השלטון? זה שם זה לדעתי מבצר הדמוקרטיה. אוקיי. היום זה התנועה לאיכות השלטון. טוב. כן? ושם היועמ"שית אומרת, לא, לא להוציא את נתניהו לנבצרות, אנחנו בכלל לא שם, החוק לא מאפשר את זה, אני מטפלת בהסדר ניגוד העניינים, אין צורך שבגץ יתערב. אוקיי, מעניין. מאוד מעניין. מאוד מעניין. רק נגיד את התגובה של נתניהו לבגץ על תיקון חוק הנבצרות, אין להתערב במפעל חקיקת היסוד של הכנסת, באופן שיהווה התערבות תקדימית וחריגה של בית המשפט בתפקידה החוקתי של הכנסת כרשות מכוננת. כן, הוא אומר, בעצם זה לא צריך להיות תקדים. זה לא תקדים. לעילת הסבירות. לא, לא, זאת הייתה התגובה להיום. אפשר לשחרר. רגע, רק בסדר. את יודעת שביקשו מהיועצת המשפטית לממשלה את הסכם ניגוד העניינים שלה, והיא מסרבת לתת. אפשר לשחרר את האוויר. אפרופו זו שמדברת על ניגוד העניינים. חבר'ה, אף אחד לא יחליט פה. חייבת. חברים, כולם ידברו, בואו נכבד את זה שהזמן קצוב, וכל אחד יגיד את דבריו בלי לעלות על השני. אפשר לשחרר את האוויר, אין רוב בעליון וגם לא יהיה רוב בעליון להתערב בחקיקת יסוד, משום שבית המשפט העליון יונק את כל סמכותו להתערב בחוקים אחרים מכוח חקיקת היסוד. במקרה של נתניהו בית המשפט זה קל לו, הוא יקבע שלנתניהו יש השתק שיפוטי. קצר. הוא התחייב על הסכם ניגוד העניינים, לכן זה לא משנה אם החוק שונה או לא שונה, הוא מחויב, בזה ייגמר העניין. גם בעילת הסבירות, בית המשפט העליון לא יתערב. רק משפט אחד, הוא יכול, בית המשפט העליון יודע להרשות לעצמו להתערב בחוק יסוד אחד, ובאחרים לא. הוא ירשה לעצמו, הוא יכול. מה שאומרת היועצת המשפטית לממשלה בעצם, שמנסים לסחוט אותה. ולכן יש להעביר את הדבר הזה מיידית למשטרת ישראל, שתחקור, אלא אם כן, היא סתם מספרת... נדבר על משהו אחר עכשיו. דיברת, דיבר על הדברים שהיא אמרה. הדברים שהיא אמרה, ודאי. גם עניין. אוקיי. זה גם עניין, חבר'ה, זו יועצת משפטית לממשלה. כנרת, כנרת, בבקשה, כנרת, בואי. יועצת משפטית לממשלה שבאה ומספרת בשורה התחתונה שמנסים לסחוט אותה, היא צריכה לגשת למשטרת ישראל. תכף נדבר על זה. שיחקרו עליהם. ועל זה ביקשנו ממנה תגובה והיא סירבה להגיב לנו. למה היא סירבה להגיב? כי בכירים בפרקליטות אומרים שזה לא נכון. אבל אני שואלת על הדבר של עכשיו של הבג"ץ דיברנו. על זה אין לך מה להוסיף, תודה. חובתה של היועץ המשפטית להביע את דעתה, לא תמיד היא דעה פופולרית, אבל היא חייבת. ההסתערות עליה, הכמעט פבלובית הזאת, של שרים, של גורמים פוליטיים, היא שלב בהרס המערכת המשפטית. אנחנו פתחנו במודיס, מודיס קוראים את הדברים האלה, וגם סוכניות אחרות, הדברים האלה קשורים אחת לשנייה. אתם לא אוהבים את מה שהיא אומרת? לא אוהבים אותה. אל תהרסו את הבית רק בשביל היועץ המשפטית לממשלה. אוקיי. יש פה... רק אני... תכף אני אגיב על זה, נחמן. בבקשה. אני אפשר קודם למיכל לדבר ואז נועם. יש פה ממשלה שעם רוב קואליציוני בעצם לוקחת סמכויות, זה מה שבדיוק אומרת היועצת, לוקחת סמכויות של הכנסת המכוננת, כלומר חוקת המדינה שנבנית לאט לאט בחוקי יסוד, ומחוקקת עכשיו, מהרגע שהיא נבחרה, בעצם שלושה חוקים, הנבצרות, עילת הסבירות, וכמובן חוק יסוד הממשלה שמשנה את זה שדרי יוכל להיבחר, ששר יוכל גם אחרי הרשעה להיבחר. היא משנה את כללי היסוד של מדינת ישראל רק מתוקף העובדה שיש לה 64. זה לא היה נהוג אף פעם, חוקי יסוד תמיד היו בהסכמה. יש פה, סליחה, היא משתינה מהמקפצה. רק אני אעיר הערה, שתי הערות. האחת, הייתה פה ממשלה
שמינתה ראש מפלגה של 6 מנדטים להיות ראש ממשלת ישראל. אבל זה, היא לא שיטת החוקה. לא, אפשר להתנגד לזה, אפשר להגיד שזה לא בסדר. למה אצלכם לא היה 2 ראשי ממשלה בשינוי חוק יסוד? לא אצלנו. 2 ראשי ממשלה? גנץ ונתניהו. תיקנתם את זה אחרי זה? רע מאוד שלא. נהניתם מזה ששינו לכם חוק יסוד בקוניקטורה פוליטית. זה היה סבבה. אני מסכימה איתך שכל השיטה להגיד, הם עשו. אלדד, אז כן, הם עשו, אז אנחנו נעשה יותר בזה. לא, סליחה, אני אומרת, מיכל, זה שמישהו עשה לא אומר שאחריו צריך לעשות אותו דבר, וזה בעייתי. ה-what about the business הזה הוא לא טוב, אבל אני לא שמעתי מילה אחת מנוטרי ושומרי הדמוקרטיה על איך מאפשרים בשיטת ממשל כמו מדינת ישראל לאדם עם 6 מנדטים, וזה הוכיח שזה הכשיל את המדינה, כי לא היה לו יכולת לשלוט בממשלה שלו, לעשות פה. לא שמענו על זה מילה אחת. אני לא הייתי מסכם את הקדנציה רק בשאלה של מי שבא עם 6 מנדטים. רגע, נועמון. היו הרבה יותר דברים בזה. כן, היו עוד הרבה דברים. זה בעייתי, אני מסכים. זה היה בעייתי. אבל צריך לשפוט את הממשלה. לא שמעתי על זה מילה. לא היה, אבל לא זרקו באוזבלים. היה לנו שיתנו את החוק כדי לאשר את זה. הסתמכו על החוק. פה משנים את החוק כדי לעשות את השלטון שרוצים, כולל החילופים. עשה בנייה של מבצר ברעננה, שעלה למשלם המיסים 50 מיליון שקלים על ביטחון וכולי וכולי, על הכל טוב ויפה. לא העביר את זה כחוק, לא העביר את זה בכנסת, כלום, לא שמענו מילה אחת. אבל אלוהים, את תשמעת הרבה מאוד. תודה רבה. וגם היה מי שתמך בה, ועדיין לא שינו חוקי יסוד ולאפשר את זה. אני הייתי לוקח את זה רגע למקום קצת שונה. אני רואה את העליונות. העליונות, גם התקשורתית וגם המשפטית, שיש רק לחלקים בפוליטיקה הישראלית, וזה מתבטא כמעט בכל תחום, והייתי אומר מה שמותר להם אסור לצד השני, ועל זה אתמול חצי עם היה או רבע עם היה באבל, והשאר שגרים במקרה בדימונה, בנתיבות איפה שגדלתי ובקריית שמונה, סמכו כי סוף סוף הרגישו שיש להם איזה חלק אולי בדבר הזה שנקרא הגמוניה. הפילוף הזה שאתם מייצרים עוד יותר. עוד לקרוע ועוד לקרוע ועוד לחתוך. ממש, תביא אותנו למקום שאני אשכנן בפניכם, לא תדברו יחד. ממש כמו בסכין. אנחנו פוגעים בקהל היקר שלנו. אפשר רק שאלה? כן. למה תמיד, אני רוצה לשמוע באמת... אני רק נרשם, נהוג לומר במקרים כאלה. אדוני הרופא, אני רק נרשם. רק משפט. אני רק שאלה. רק משפט. למה תמיד כל ביקורת של היועצת, על היועצת המשפטית לממשלה, בעיניכם זה התקפה וזה לא רלוונטי? אני אסביר לה. וכשהיועצת המשפטית לממשלה לא מפסיקה, לא מפסיקה להעביר ביקורת שאינה עניינית ויותר פוליטית, אתם ממלאים פיכם. סיימנו את האירוע. אני טוענת שהיא the best of the best. לא אמרתי, אמרתי שהיא עניינית. אני אומרת שהיא עניינית. אבל אני סומכת עליו גם שהוא פוסק נגד עמדותיי. מיכל, די. מי שעמד בראש הוועדה. כנרת, אני חייב... לא, אל תגידי לי קהל פער ככה. לא, זה לא עובד העסק הזה. תודה. אני מבקשת חלק מלכבד את האירוע, אז לכבד את הצופים שלנו. אף אחד לא ישתלט פה יותר. עקיבא, תעשה סדר. כנסת קריאה ראשונה, שנייה ושלישית. פוטרו. הצעת...